שלום, אני אירה רובין, קוסמטיקאית פארה-רפואית, ממוקמת במרכז תל אביב. באמצע שנות ה-20, האור מתחיל להזדקן, סימני פיגמנטציה, יובש וכמטוטים ראשונים. על מנת לשמר את האור מתוח ורענן, אני מציעה מגוון טיפולי פנים. טיפול אנטי-אייג'ינג, ניקוי הרדרת חומרים פעילים, הנותנים מראה זוהר, קורן ובריא. בנוסף, מתבצעים בקליניקה טיפולי אקנה, העברת כתמי פיגמנטציה ועוד. בעזרת מכשור מתקדם, טיפולי מזותרפיה לחידוש האור, פוסט-אקנה, כמטוטים, טקסטורת האור והרדרת חומרים פעילים. מסכת חמר מקררת ומרגיעה בסיום הטיפול. בנוסף, טיפולי יופי עם מסכת זהב בשילוב מסכה חומה, מחממת, ממצקת ונותנת לחות לפנים. לאחר אבחון בקליניקה מותאמים חומרים להמשך טיפול בבית, לשימור תוצאה מיטבית. אני לילי, אני מטופלת אצל אירה כבר 4 שנים. מרוצה מאוד מאוד מאוד. כל פעם שאני מגיעה הביתה אחרי טיפול אני מרגישה זוהרת, יפה, פנים מדהימות, פשוט כיף לצאת ככה. ממליצה בחום ובאהבה. כמובן בנות, אם אתם רוצות להיות יפות, זוהרות, אירה. מזמינה אותך לקליניקה, אשמח לראותך.